תגידי את זה שוב. וואה. אין מצב! תשתמי את זה בפייסבוק, לא? אני קוראים לי אברהם העורב. אני חושב קיבלתי את השם העורב. וזה... מהמיטה עם בנות שכאילו... אומרים לי, קרא אותי אברהם, משם הבערך. אני הומוסקסואל לשעבר. תודה. אני אומן, זמר. אתם מוזמנים לא להצטרף בפזמון כי אתם לא מכירים אותו. איפה אתה יודע? אני מבין שאנחנו בעניין סמול טוק. אוקיי. בוא נאחי, זה נראה לי החלום שלי זה להיות כמוך. כן, אשכרה, כן. צריך לגדל שיער? חי כבר. איך אמה לקנות אותי? כן. פרגן. איך קוראים לך? ג'וליאן. ג'וליאן? אוקיי, זה היה סמול טוק. יש כמה דברים שאסור לעשות, כמו לדחוף לטוסיק מגוון ירקות, מילא שונית ג'וליה או אפון ירק רק מניסיון לשים בזלין זה יתרון. אם כבר דחפת לטוסיק מלפפון, כדאי שיהיה לידך טלפון. אם גזר דחפת לחור הקטן, כדאי לך לגדל בבא מניסיון לשים בזלין זה יתרון. שים בזלין על הגדר, תשים להבין, תכניס את הדיים. זה לא משחק, זה יגרום לך בגוף הרגשה של פקק. תבין מה זה יעוף למרחק. עכשיו אני אגיד לך ג'וליה, מה יקרה? אם לא תשים פזלים. עושה גלגלים. עשית בוכטות, וזה חוזר הפרסום הראשון. הג'חנום של אימא, בטח כולכם ראיתם את הפרסומת. ככה הם גילו אותי. אני עושה מקלחת, מזמן לעצמי את הגב.
קשורים אפילו שברתי סגינס 30 שנה פסו, 30 שנה עושה שני דברים לא קשורים אתה איזה היית חלק נסומן, נכון? אתן לכם עוד דוגמה אני מחזיק פיצט הגבוה גבוה מוריד לך מותי שפה אפילו יש לי בדליה מפונזה אם יש לך מסעדה תימנית ואתה רוצה שאני אזכיר את השם שלה גם אז הבית הבא הוא שטח פרסום אם אתה רוצה תתקשר ל-0528-1 3,000 שקלים ובמקביל אני אוכל קובנה נמאס מן מלאווה שקט